כיסא. הכיסא הזה, כשאתה רואה, אתה יכול להסתכל עליו בשלוש דרכים. אתה יכול להסתכל על המהות שלו, שהיא לא משתנה אף פעם. אתה יכול להסתכל על הצורה הכי מדויקת שלו, שזה בעצם הכיסא הזה, במקום הזה, בזמן הזה. ואז ממילא, אם אתה תמשיך להסתכל עליו, אתה כבר לא תראה אותו יותר לעולם, כי אתה כבר רואה כיסא במקום, בזמן אחר. הוא באותו מקום, אבל בזמן אחר, נכון? יפה. ומה האמת? שכשאתה מסתכל על הכיסא, אתה לא מסתכל עליו דרך המהות, ואתה לא מסתכל עליו דרך הצורה, אתה מסתכל עליו באמצע. כאילו, מה שאתה קורא לו צורה, זה לא באמת ההפך המוחלט של מהות. אם מהות זה משהו שלא משתנה אף פעם, הצורה זה משהו שמשתנה תמיד. וכיסא הוא לא משתנה תמיד. כשאתה אומר, תקח את הכיסא הזה, תשים אותו שם, ואתה אומר, זה אותו כיסא, זה בעצם המהות, כאילו אם אני אקח כיסא בזמן ובמקום מסוים, ואני אשים אותו, את אותו כיסא במקום בזמן אחר, עכשיו, אז אם אנחנו נסתכל על הכיסא כאן הצורה המוחלטת, הסופית, אז זה כבר לא אותו כיסא, זה כיסא אחר. הכיסא שהיה שם, וזה במקום מסוים, עכשיו זה כיסא אחר. אבל אם אנחנו לא נסתכל על המקום בזמן, אז בעצם אתה מסתכל על המהות, אתה אומר, לא, אבל מה דומה הכיסא במקום בזמן הזה לכיסא במקום בזמן הזה? שהוא כיסא. זאת אומרת, זה המהות של שתי הצורות. זאת אומרת, גם המילה כיסא היא בעצם מהות, היא בעצם המהות של הכיסא בזמן ובמקום X ביחס לזמן במקום Y. הבנת? יש לי כיסא בזמן במקום מסוים, ויש לי כיסא בזמן ובמקום אחר. עד כאן בסדר? כן. מה הדבר היחיד שלא יכול לחזור על עצמו פעמיים? זה צירוף של זמן ומקום. כי או שזה באותו זמן, אבל לא באותו מקום, או שזה באותו מקום ולא באותו זמן. הדבר היחיד שלא יכול לחזור על עצמו פעמיים, זה רגע של זמן ונקודה של מקום. שום נקודה היא לא כמו הנקודה השנייה, שום זמן הוא לא כמו זמן אחר. ולכן, בקצה אחד יש לנו את המהות שהיא מחוץ לזמן ולמקום. היא לא משתנה אף פעם. בקצה השני יש לנו כל נקודה של זמן ומקום, שזה תמיד משתנה. ובעצם, אם אתה לוקח כיסא בזמן ובמקום מסוים, ואתה תשים כיסא בזמן ובמקום אחר, אז אם אתה תסתכל על המהות, זה אותו דבר. כי במהות הכל אחד. כן, אז אם נגיד אנחנו ננטרל את ממד הזמן והמקום, אז אין הבדל בין הכיסא הזה לכיסא הזה, זה אותו דבר. לעומת זאת, אם אנחנו נתפס בממד הזמן והמקום, אז זה לא אותו כיסא. הכיסא הזה והכיסא הזה, זה שני דברים שלא קשורים אחד לשני. זה זמן במקום אחד, וזה זמן במקום אחר, זה משהו אחר. אלא מה? בפועל, מה שהמוח שלך עושה, הוא לא מסתכל על צורות דרך המהות שלהם, כי אז הוא לא היה מבדיל משום דבר לשום דבר. ומצד שני, מה ההפך ש... אמרנו כי אז הוא לא היה מבדיל בין שום דבר ושום דבר. מה ההפך שמבדיל? מחבר, מקשר, אוקיי? אז אם המוח שלך מסתכל על הדברים דרך המהות, הוא לא היה מבדיל בין שום דבר ושום דבר, והוא לא יכול להגיד, קח את הכיסא הזה, שימו אותו שם. לעומת זאת, אם המוח שלך היה מסתכל על דברים דרך הפרספקטיבה של זמן ומקום באופן מדויק, אז זה לא שהוא לא היה מבדיל, הוא לא היה מקשר בין דבר לדבר. כי אז כל דבר היה נראה לו שונה בתכלית, אחד מהשני, ואז לא היה שח... ואז גם לא היה אפשרות לדבר על שני דברים שונים, כי אין קשר ביניהם, אין שום קשר ביניהם. אם בן אדם מסתכל על הדברים רק דרך צור, רק דרך מהות, אז הכל נראה לו אותו דבר. אוקיי? כשהכל נראה לו אותו דבר, הוא לא יכול, הוא כאילו קישר את כל הדברים לשות אחת, ואז נגמר המשחק. מצד שני, כמו שאתה לא יכול לדמיין שהכל יהיה אחד, אתה גם לא יכול לדמיין שהכל יהיה נפרד לגמרי. ולהגיד שכל ישות בזמן ובמקום נפרד, היא נפרדת לגמרי, זה בעצם הצורה המקורית. הצורה המקורית היא צורה שלא חוזרת על עצמה פעמיים. שכל מקום בזמן זה צורה בפני עצמה. אבל אם אתה תסתכל על המציאות דרך משקפיים של רק צורה, בלי שום מהות, אז לא, גם לא יהיה שום משמעות לעולם, כי אז אין שום קשר בין שום דבר לשום דבר, כי כל דבר הוא משהו שונה לגמרי או משהו אחר, אז גם אין חיים. לכן, מה שהמוח שלך עושה, הוא לוקח צורה, והוא מצמצם אותה, הוא לא מסתכל על הצורה הסופית המוחלטת, אז שמשתנה בכל רגע, והוא לא מסתכל על המהות המוחלטת שלא משתנה אף פעם, הוא מסתכל באמצע. ואז באמצע הוא אומר, אתה יודע, הכיסא הזה שים אותו שם, ואז לפעמים, לפעמים אתה תגיד, קח את הכיסא הזה שים אותו שם, ולפעמים אתה תגיד, קח את החפץ הזה שים אותו שם, אז חפץ זה כבר כאילו מהות יותר פנימית של הרבה כיסאות, של הרבה חפצים, של הרבה דברים. אתה הבנת את התשובה? ולכן, אם אנחנו ניקח את הכיסא, ואנחנו נסתכל עליו רק מפרספקטיבה של צורה, בלי שום מהות, באמת מהפרספקטיבה הזאת, אותו כיסא לא יכול להיות פעמיים. ברגע שראית אותו, הוא כבר לא קיים יותר. כאילו, הוא קיים עכשיו, בכל רגע של זמן ומקום, זה משהו אחר.
אלא מה שבפועל אתה מסתכל על הדברים דרך נקודת המבט של... עכשיו, אם אתה תסתכל רק דרך המהות, גם לא יהיה למשמעות. אז לכן בפועל אתה מסתכל על הדברים באמצע. יש כאילו, מהות, הוא עושה מהות יחסית וצורות יחסיות? בדיוק. ולכן, המהות היחסית היא שזה כיסא, הצורות היחסיות זה שזה, אתה מפריד אותו משולחן, אתה מפריד אותו בצבע שלו, אתה מפריד אותו במשהו. וזה כבר משתנה, יש לך טווח. אם אתה תסתכל רק על המהות, אין משמעות, רק על הצורה, אין משמעות, כמו שאתה מבין, שאם אתה תראה את הדברים רק דרך מהות, אתה לא תוכל להבדיל בין דבר לדבר. אתה צריך להבין, או אם תתבונן, אתה תבין, שגם אם אתה תפריד בין דבר לדבר באופן מוחלט, אתה גם כן לא תוכל לתקשר או לדבר או לחשוב מחשבות. כי כשאתה חושב על משהו, זה ביחס למשהו אחר. זאת אומרת שחייב להיות משהו שמחבר אותם. כדי לחשוב על משהו, המשמעות של המשהו נמצאת בדברים האחרים, נכון? המשמעות של הכיסא, אם היה רק כיסא, היית יכול לדעת מה זה כיסא? לא. המשמעות של הכיסא נמצאת בשאר הדברים שסביבו. זה כיסא ביחס לדברים אחרים. עכשיו, זאת אומרת שחייב להיות קשר בינו לבין דברים אחרים. אם תגיד, תקשיב, אין שום קשר משום סוג שהוא בין זה לשאר הדברים, אז גם לזה אין משמעות. עכשיו, אם אתה תסתכל על מקום וזמן בפני עצמם, ותגיד, כל מקום וזמן זה בפני עצמו, זה לא קשור בשום צורה שהיא לדבר אחר. אפילו את המילה מקום וזמן תוריד, כי אפילו אם אתה אומר, יש המהות היא שזה נמצא במקום ובזמן, אז אתה כאילו חיברת את זה למקום וזמן אחר. אבל אם אתה תגיד, לא, אני מסתכל על הצורה התאורה, כאילו, זאת אומרת, אם יש לי מהות, זה משהו שלא משתנה לעולם, אז צורה זה משהו שמשתנה כל הזמן. אז אם הוא משתנה כל הזמן, והוא שונה בתכלית השינוי, משתנה שונה בתכלית השינוי, אז אם הוא שונה בתכלית השינוי, הוא לא יכול להיות דומה לשום דבר בשום היבט. ואם הוא לא יכול להיות דומה לשום דבר בשום היבט, אז הוא לא יכול להיות קיים עם עוד משהו. אם הוא לא יכול להיות קיים עם עוד משהו, אז גם הוא לא קיים. ולכן, אתה יכול להגיד שאנחנו מכוונים לאחדות, אתה יכול להגיד שאנחנו מכוונים לנפרדות, זה שני מיותו דבר. אם אתה תגיע לשיא הנפרדות או לשיא האחדות, אתה תגיע לאותו דבר. אם אתה לא תחשוב על כלום, או אתה תחשוב על דבר אחד, אבל רק עליו, אתה תגיע לאותו מחשבה, לאותו תחושה. כאילו, אם לדוגמה נגיד, אני אומר לך, תקשיב, אל תחשוב על כלום. אתה אומר, אני לא יכול. קח תרגיל אחרת, קח כיסא, תחשוב רק על הכיסא. אסור לך לחשוב על שום דבר חוץ מכיסא. תחשוב כיסא, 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 רק על הזה. ואסור לשום מחשבה אחרי להיכנס לך בראש חוץ מהמילה כיסא. אתה תראה שלאט לאט אתה תשכח איך קוראים לך, אתה תשכח מי אתה, אתה תשכח את התחושות, תשכח רגשות, תשכח הכל, ובסוף אתה גם תשכח מה זה כיסא. כי אם אתה תגיע לרגע אחד שבו המוח שלך חשב רק על כיסא, אז כבר גם אין משמעות לכיסא. כי להגיד זה כיסא, כדי ליצור משמעות צריך שיהיה עוד משהו חוץ ממנו. קיבלת תשובה לשאלה שלך? כן, אני אשאל נקודה. על זה? כן. כן, אוקיי. מה השאלה? נגיד, אני אומר, נגיד אני מדבר על כיסא, על שתי כיסאות זהים נגיד. אוקיי. הצורה שלהם זהים. צורה מידות וכולי. עכשיו, אני יכול לדבר על הכיסא שנמצא בפינה הזאת, בנקודת מקום מסוים, ועל כיסא אחר שנמצא בנקודת מקום אחר. בסדר? אוקיי. עכשיו, עכשיו פה במקרה הזה, שאני מתייחס לשתי הכיסאות שהשוני ביניהם, שהשוני ביניהם זה רק המקום. שתי כיסאות זהים. או ששוני במקום או ששוני בזמן. או שיש עוד שוני. רגע, אז אני שואל עכשיו, אז המקום כאילו זה נהיה צורה? המהות זה הכיסא כאילו? כן. אבל אני מבין שהמקיף זה המקום והזמן. המקיף. תקשיב, עוד פעם, יש... אז איך פתאום נהיה צורה המקום? תקשיב לי. עכשיו, יש את המהות המוחלטת שהיא אף לא משתנה, זאת אותה מהות, היא לא יכולה להשתנות. יש צורה מוחלטת שזה בעצם להגיד שכל דבר הוא בפני עצמו ואין לו שום קשר לדבר אחר, אוקיי? כל השאר באמצע זה משחק, פעם אתה אומר זה המהות, זה הצורה, פעם זה המהות, זה הצורה, פעם זה המהות, זה הצורה, כל פעם אתה מערבב את זה איך שבא לך. אתה יכול להגיד, דוגמה, אתה יכול לקחת כיסא ולהגיד המהות שהוא לבן. אני אתן לך דוגמה, כך נגיד דוגמה חדר, מלא ברהיטים, נגיד כיסאות ושולחן, אבל כל הכיסאות והשולחן הם בצבע לבן, חוץ מכיסא אחד אדום. ואז אני אשאל אותך מי יוצא דופן, הכיסא האדום או השולחן? אז אתה יכול להגיד תקשיב, המהות היא שזה לבן, ולכן היוצא דופן זה הכיסא האדום. אתה יכול להגיד לי לא, המהות היא שזה כיסא, היוצא דופן שזה שולחן.
אז מה האמת? מה יוצא דופן באמת? אתה תחליט. אין בזה מור. אתה תחליט מה עמוד ומה הצורה. אתה תחליט. אתה הבנת אותי? מהות זה ביחס למשהו, לא? תקשיב, אני מסביר גם, יש מהות אחת שהיא שווה אצל כולם, צורה שאין קשר לשום דבר לשום דבר. עכשיו, אני אומר לך, קח חדר שיש בו רק כיסאות. איזה צבע הם? לבן. באותו חדר תשים גם שולחן לבן. אם הוא ישאל לך מה יוצא דופן, מה תגיד לי? השולחן הלבן. קח חדר שיש בו רק כיסאות לבנים, שים בו כיסא אחד אדום. מה יוצא דופן? כיסא אדום, נכון? ואם אני אגיד לך, אם אני אקח חדר שיש בו מלא הרבה כיסאות לבנים, שולחן אחד לבן וכיסא אחד אדום, אני אשאל אותך מה יוצא דופן, מה יוצא דופן, השולחן השולחן הלבן או הכיסא האדום? כיסאות לבנים ו... יש 100 כיסאות לבנים, אחד כיסא אדום ואחד שולחן לבן. מה יוצא דופן, הכיסא האדום או השולחן הלבן? תלוי מה המהות כאילו? אתה תחליט, אם תגיד לי המהות זה זה, זה זה, זה זה המהות, אתה תחליט, אתה תחליט לי מה הקבוצה שאתה מצייר. אלא מה? שאם אתה תלך למהות הבסיסית, אין יוצא דופן. במהות, המהות, המהות, אין יוצא דופן, כי הכל זה דברים שישנם, כי הכל כאן. אם אתה תלך לצורה המוחלטת, אז לא שאין יוצא דופן, כל אחד הוא יוצא דופן. מה זאת אומרת מה יוצא דופן? זה יוצא דופן משאר, וזה כל אחד יוצא דופן בפני עצמו. אם אני אגיד לך, לא, אל תקצין לי למהות או לצורה, תבחר יוצא דופן באופן יחסי. אז מי החליט מה המהות? המהות היא הלבן או המהות היא הצורה של הכיסא או השולחן? מי החליט את זה? אני. ומה האמת? שאין אמת, שאתה תחליט, אין בזה אמת. לא. אלא מה, שאם אתה תטען, זה האמת, תגידו לך מי אמר, אולי אמת אחרת. אבל אין אמת, אתה תחליט מה שאתה רוצה וזה, זה הכל. זאת אומרת, גם המקום והזמן, גם אליהם אני יכול להתייחס אליהם כצורה ביחס לצורות יותר משתנות בדרך כלל. אני הבנתי שזו התשובה עוד לפני שסיימת את השאלה, למה? אתה שאלת איך אני יכול לקחת משהו ולהתייחס אליו כאל משהו שהוא כאילו מהותי, להתייחס אליו כצורה. אני אוטומטית שאלתי את עצמי, האם אתה מדבר על המהות הראשונה או לא? אם על המהות הראשונה אין שום אפשרות להתייחס אליה כצורה, למרות שגם זה יש אפשרות, אבל עצם זה שזה לא הראשון, אז אתה יכול לשחק עם זה איך שאתה רוצה. אתה יכול להגיד פעם שהוא מהות, פעם להגיד שהוא צורה, אלא מה? שבתוך אותו משחק אתה לא יכול להתייחס אליו בצורות שונות. כאילו אם יש לך מערכת מסוימת והחלטת, אוקיי, זה המחויב, מבחינתי זה המהות וזה הצורה, אז ביחס לזה אתה לא יכול פתאום להגיד על צורה שהיא מהות או מהות שהוא צורה. אבל כל הזמן שזה לא בו זמנית, אז יכול להיות בשני מקרים שונים, שפעם אתה תחליט זה המהות זה הצורה, פעם אתה תחליט זה המהות זה הצורה. רגע, והמהות והצורה, אז לפי המחויבים של התפיסה, עושים את החלוקה של הצורה? לא, לא. איזה מילה אני שולל? את המילה מחויבים. זה לא לפי המחויבים, זה לפי מה שבא לך. מה שבא לך, לפי מה בא לך, זה שאלה אחרת. אבל בגדול אין בזה תשובה, אין בזה... אתה לא בהקשר, אתה יכול פעם מסתכל ככה, פעם מסתכל ככה. אין תשובה מוחלטת לשאלה מהי המהות, האם המהות היא זה או המהות היא זה. כאשר אנחנו מדברים על דברים יחסיים, אם אתה מדבר על המוחלט, המהות של הכל זה דבר שאינו משתנה וכו' וכו'. אבל שאין לא הפך, אבל אם אתה מדבר על דברים יחסיים, אז אתה יכול להגדיר איך שבא לך. זה הבנת? כן. רגע, נקודה אחת, נקודה אחת. על זה? כן. אוקיי. עכשיו, כשמדברים על זמן, על רגעים של זמן, מאחר וכל, מה אמרנו, שההגדרה מוחלטת, או ההגדרה המדויקת של צורה, שבכל רגע היא משתנה. נכון? כל רגע משתנה. אם ההגדרה של מהות זה מה שאינו משתנה, אז ההגדרה של צורה זה מה שתמיד משתנה. למה? כי באמצע זה דברים, כי נגיד לדוגמה, כי באמצע זה דברים שהם גם משתנים וגם לא משתנים. זאת אומרת, נגיד כיסא זה דבר שמשתנה או לא, תלוי, מבטים מסיימים, אתה יכול לזרוק אותו לשם, הוא יישאר אותו כיסא, אז מההיבט הזה הוא לא השתנה. מבט אחר, הוא כן השתנה, כי הוא שונה מדברים אחרים, כי אפשר לשבור אותו, אפשר לשנות אותו.
אומרת, מהות זה מה שלעולם לא משתנה, וצורה זה מה שתמיד משתנה. בפועל, ביום יום, אתה לא מדבר אף פעם על מהות מוחלטת ואף פעם לא על צורה מוחלטת. רגע, על הצורה המוחלטת אני לא יכול לדבר כי... כי אם היא מוחלטת, אז היא נפרדת מכל השאר. אם היא נפרדת מכל השאר, אז אין מה לדבר עליה. כי אין לה משמעות בפני עצמה, בפני עצמו אין לה משמעות. היא נפרדת מכל השאר, אז אין מה לדבר עליה. אז מה היא הצורה הראשונה? יש צורה שאני לא יכול לדבר, המוחלטת שאני לא יכול לדבר עליה, בסדר? מה היא המהות הראשונה, אתה יודע? מה היא הצורה הראשונה שאני יכול לדבר עליה? מה היא המהות הראשונה, אתה יודע? כרגע אני שואל על הצורה. אז אני אשאל אתכם, אתה יודע את התשובה על המהות. שמעת מה שאלתי? את המהות הראשונה אתה יודע, השאלה רק מה הצורה, ומה המהות אתה יודע? מה המהות הראשונה? כן. גם שאלה נראה לי. למה נראה לך? נראה לי את השאלה, לא? נכון, אז כמו שאי אפשר להגדיר את המהות הראשונה, אי אפשר להגדיר את הצורה הראשונה. אבל רגע, שנייה. אתה לא מבין שלהגיד מהות ראשונה וצורה ראשונה זה אותו דבר? לא, לא, רגע, יש את הצורה המוחלטת שאני לא יכול... שאין אפשרות להגדיר אותה. אין אפשרות להגדיר אותה, אבל למה אין אפשרות להגדיר אותה? כי אם היא דומה למשהו במשהו, אז היא כבר לא ייחודית. נכון. אז היא לא משתנה ב-100 אחוז. נכון, בסדר. אתה הבנת את זה? אתה חייב להבין את זה. איך? אם הצורה דומה מהיבט מסוים למשהו נוסף, זאת אומרת שיש היבטים מסוימים שהיא לא משתנה. אז אם יש היבטים מסוימים שהיא לא משתנה, אז היא לא, אז היא לא צורה מוחלטת. אז היא כבר מורכבת ממהות. עצם זה שיש בה היבטים שלא משתנים, קודם כל, עצם זה שיש משהו שיש בו היבטים שלא משתנים, זה בעצם אומר שהוא אפשר לפרק אותו, שהוא לא ראשון. נכון? כי אם יש לו היבטים שמשתנים, היבטים שלא משתנים, זאת אומרת שהוא לא מהותי, הוא לא ראשון. נכון? יפה. אז אני אומר, אז ככה ש... אז את אומרת שצורה, אז אם צורה זה מה שלא משתנה, סליחה, אז אם צורה זה מה שמשתנה, אז אנחנו בעצם צריכים למצוא משהו שהוא לא דומה לשום דבר ושום דבר. כי אם הוא דומה למשהו כלשהו, כי אם היבט מסוים הוא דומה לאיזה משהו במשהו מסוים, זאת אומרת שיש בו חלק, זאת אומרת שיש בו חלק שלא משתנה. אז אם יש בו חלק שלא משתנה, אז הוא יש בו בעצם חלק של מהות. אבל אנחנו רוצים למצוא צורה שאין בה שום מהות, שהיא רק צורה. זאת אומרת, למצוא צורה שאין בה שום דבר שדומה למשהו במשהו. אבל משהו שלא דומה לשום דבר ושום דבר, הוא כלום. כי הוא לא דומה לשום דבר בשום מבט ובשום הקשר, זאת אומרת שאפילו להגיד שהוא ישנו, אפילו אם תגיד הוא ישנו, אז זה כבר אומר שהוא דומה למשהו במשהו. ולכן, אין מה לדבר על זה. כי אם הוא לא דומה לשום דבר ושום דבר, אז הוא מחוץ לשכל, ומחוץ לשכל אין איזה משמעות. אותו דבר גם המהות. אנחנו רוצים משהו שלא משתנה לעולם. עכשיו, אבל אנחנו רוצים שהוא רק לא משתנה. עכשיו, אם הוא רק לא משתנה, אז אין לו הפך, אין לו משהו ששונה ממנו. אם משהו ששונה ממנו, אז תאר לעצמך שיש מציאות שיש בה רק מהות, שאין שום דבר ששונה ממנה, אז גם היא לא... אז אולי היא קיימת, אבל אין לה שום, כאילו, אין מה לדבר עליה. אני יותר חיפשתי את הצורה הכי קרובה לצורה הראשונה. אין כזאת. מה המהות הכי קרובה למהות הראשונה? אני אגיד לך מה הצורה... אני יכול להגיד המקום והזמן? נכון, בסדר, אז נכון, תשובה נכון. אפשר להגיד שהמקום והזמן זה הצורה הכי, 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 הכי כאילו משתנה, כי אתה יודע, הנקודה של מקום וזמן היא הדבר שהכי הרבה משתנה. מצד שני, אתה יכול להגיד שהמקום והזמן זה מקיפים הכי גדולים. זה כאילו, אם אני אגיד לך, מה המהות הכי ראשונה? המקום והזמן. אני יכול להגיד שהמקום והזמן זה המהות הכי גדולה, נכון? כי זה כאילו אחד אחרי הכלום, ואני יכול להגיד ש... שנקודה של מקום והזמן זה הדבר שהכי משתנה. רגע, איך אני יכול להגיד, נגיד על זמן. זמן, אני יודע שזה זמן משתנה. זמן ומקום, אתה יכול להגיד שזה המהות הכי ראשונה, כי זה המקיפים הכי גדולים. מצד שני אתה יכול להגיד שזו הצורה הכי ראשונה, כי זה בעצם נקודה של הזמן ומקום, היא בעצם הדבר היחיד שהוא אף פעם לא דומה לצורה לנקודה של זמן ומקום אחר. מה האמת? שאתה יכול לעשות אותו דבר, אתה יכול להגיד, תקשיב, המהות הכי ראשונה זה היש והאין. מצד שני, אתה יכול להגיד את הצורה הכי ראשונה זה יש והאין, כי יש זה לא דומה לאין, אז זה לא דומה ליש. אתה מבין, עכשיו זה כבר פחות משנה העניינים האלה. שנייה.
עכשיו, אני יכול להגדיר, אני יכול להגדיר צורה ביחס לצורה עצמה, אני יכול להגדיר צורה ביחס למקום הזמן. רגע, אז אתה אומר לי שאני מגדיר צורה ביחס למקום הזמן, זה הצורה המוחלטת, אני מדבר על צורה מוחלטת, לא בלב דווקא. גם לא. למה גם לא? אם אתה מבין את זה, אז זה לא הצורה המוחלטת. כדי להבין משהו על משהו, אתה חייב שיהיה דומה לאיזה משהו. שהוא יהיה דומה למשהו אחר במשהו. הבנת אותי? אם אתה תגיע במחשבה שלך לצורה מוחלטת, שזה כאילו צורה שאין לה שום מהות, אז אין לה שום קווי דמיון בינה לבין משהו אחר, אז אתה גם לא יכול לחשוב עליה. לא, אבל גם בלי להגיע לזה, אני יכול לחשוב על... על צורה שהיא רק נקודה של מקום וזמן? לא, אבל שאני יכול לחשוב על צורה ביחס למקום וזמן. אבל זה לא צורה מוחלטת. אני מבין שזה שונה, אבל אני... מה? אבל זה לא צורה מוחלטת, כי היא דומה לצורה אחרת בזה שהיא נמצאת במקום ובזמן מסוימים. אז זה לא צורה מוחלטת, יש לה גם רכיב של מהות. אני אגיד לך מה אני מנסה להבין. תקשיב, כמה אתה מנסה להבין? או מה אתה חושב שאתה מנסה להבין? מה שאני חושב שאני מנסה להבין, כאילו אני מבין שאם אני שם את זה פה, או אני שם את זה פה, כאילו בהיגיון, בלי מה שדיברת שהצורה המוחלטת לא נתפסת בזה משהו. חוץ מזה אני מדבר. תקשיב, אתה מחזיק פלאפון, בסדר? הוא היה פה, עכשיו אתה שם אותו שם. מה האמת? שמבית מסוים אתה לא יודע להבדיל בין יש להם, ואתה אפילו לא יודע להבדיל שזה פה וזה שם, ויש הבדל בין פה לשם, בסדר? מבית אחר, אתה יודע להבדיל לפרטי פרטים בין כל פרט ופרט, וזה צורה אחת וזה צורה אחרת. אלא מה, שבתמונה הזאת יש לך תמונה בראש שהפלאפון פה, יש לך תמונה בראש שהפלאפון פה. עכשיו, יש בתמונה הזאת דברים דומים, אז אתה אומר, זה אותו פלאפון, יש דברים שונים, אז אתה אומר, זה במקום אחר. זהו, אתה פשוט החלטת, בוא נגיד שזה אותו פלאפון, ואותו מידי, יכולת להגיד, זה פלאפון אחר. אני אתן לך דוגמה, אם נגיד, היית שם את הפלאפון פה. בסדר? והיית שם את הפלאפון, אחר כך היית מדבר איתו, אחר כך היית לוקח את הפלאפון, מדבר איתו. היית חושב שזה אותו פלאפון? כן, נכון? כן. אם היית שם את הפלאפון פה והיית מדבר איתו, אחר כך היית בא לקחת את הפלאפון, היית רואה פלאפון אדום. היית אומר אותו פלאפון? לא. לא, אבל למה לא? מה ההבדל? מה ההבדל? איך אתה יודע מה? בגלל שהוא שינה צבע? אתה אומר לו, זה כבר שמי גדול מדי, כאילו המוח שלך מראה, תקשיב, זה כבר לא הגיע, זה כבר לא, זה לא אותו דבר. תסתכל עליי. כן. אם הייתי אומר לך שאתה שם את הפלאפון פה, שם אותו, כן. אתה מדבר איתו ואז אתה מסתכל על הפלאפון ואתה פתאום רואה שבפלאפון יש שם שעה אחרת בתוך המסך. אתה אומר, לא, אבל זה כן אותו פלאפון. למה זה שניהם שונים? מה ההבדל? יש שינויים שאתה אומר, תקשיב, זה שינוי מהותי. שאם זה השתנה, אנחנו גם בצורה חדשה. ואין דברים שאתה אומר, לא, זה לא שינוי מהותי, זה שינוי נסיבתי. זה שינוי שזה לא אומר כלום. זה בסדר, זה עדיין אנחנו באותו אחד. אז מה האמת? שמבית מסוים אתה יכול להגיד, תקשיב, זה שני דברים שונים. וצד אחר אתה יכול להגיד, לא, זה תמיד אותו דבר. לא, אבל אתה דיברת על המרכיבים של ההגדרה של הפלאפון עצמו. אני שואל, מבחינת ההגדרה של הפלאפון ביחס למקום, למה אני לא אומר, אני מבין בהיגיון, בתיאוריה שזה יכול להיות שונה, אבל למה אני חושב שזה אותו דבר, כאילו, ואם פה או פה זה אותו מכשיר. אני לא מרגיש שזה שונה. זה לא האמת, אבל. זה לא מחויב שאם זה באותו. אני חושב שמפה או פה זה שונה. תקשיב, יש לך מקום וזמן. תקשיב, מההתחלה, תקשיב. אם, זה נקרא אמונה, אוקיי? אתה קודם כל, אתה לא יודע שזה אותו פלאפון, אתה מאמין שזה אותו פלאפון. אוקיי, אתה לא יודע את זה, אתה לא יכול לדעת את זה, כי זה לא אותו פלאפון. לבית מסוים זה לא אותו פלאפון. תקשיב. אם... לא, אז אני שואל, למה ודאי לי שזה אותו פלאפון? תקשיב לי, אדוני, תקשיב לי. אני מסביר לך, אם יש לך, אם אתה, זה מחשב. ועכשיו המחשב שלך מצלם תמונה שהפלאפון פה, המחשב שלך מצלם תמונה שהפלאפון אצלך. צילם שתי תמונות. עכשיו, האם זה, האם בעצם אני שם לך תמונה ותמונה? ואני אשאל, עכשיו אני אקח מחשב, אני אשים לו שתי תמונות, אני אגיד לו, תגיד לי, זה אותו פלאפון או לא? מה הוא יגיד לי?
לא אותו שיגיש באותו פרוט. הוא לא יכול לדעת, זה שתי תמונות שונות, מאיפה לדעת אותו? יכול לומר, יש זו תמונה אחת, ותמונה אחרת. הדבר היחיד שהמחשב יכול להגיד לך בוודאות, שהפלאפון שנמצא בתמונה הזאת, זהה ב-100% לפלאפון שנמצא בתמונה הזאת. למה? כי מצד ההגדרה, זה נכון, הפלאפון שנמצא פה הוא הפלאפון שנמצא פה. זה נכון מצד ההגדרה. אבל האם מחויב המציאות שהפלאפון שנמצא בתמונה הזאת או הפלאפון שנמצא פה? לא יודע. עכשיו, בוא נניח נגיד שאתה בונה תוכנת מחשב, שהיא צריכה למצוא בתוך הפלאפון, היא צריכה למצוא משהו מסוים. היא צריכה למצוא, נגיד, מביאים לו תמונות, והוא צריך לבדוק פיקסל פיקסל, נקודה נקודה, ולמצוא משם נקודה ירוקה. בסדר, זה משהו צריך, אבל זה קטן, הנקודות. עכשיו, תאר לעצמך שלבדוק תמונה לוקח לו שעה, בסדר? עכשיו, אז מה אנחנו יכולים לעשות? אנחנו יכולים להגיד לו, תקשיב, כל תמונה שאתה מקבל, תבדוק אותה שעה, תבדוק אם יש נקודה או נקודה. עכשיו, אם אנחנו רוצים להיות בטוחים ב-100% שאין נקודה ירוקה או שיש נקודה ירוקה, אנחנו צריכים לבדוק תמונה, תמונה, פריים, פריים, יש לי סרט, אני צריך את כל הפריימים בסרט, לבדוק אחד אחד, את מההתחלה, את כל הסרט, לבדוק לי, לוודא שבשום פריים לא הכניסו נקודה ירוקה באחת התמונות, נכון? יפה. אבל לעומת זאת, אם אתה רוצה לעשות תהליך של יעילות, אופטימיזציה יעילות, אז מה שיקרת, תתכנת את המחשב, תגיד לו, תקשיב, תסתכל באופן יחסי איזה חלקים בתמונה לא השתנו, ואותם אתה לא צריך לבדוק עוד פעם. תבדוק רק את החלקים שהשתנו. למה? כדי להיות יותר יעיל, כדי לקחת. אותו דבר המוח שלך. אם היית רוצה להיצמד לאמת, כל רגע היית צריך לבדוק הכל מחדש. לבדוק איך קוראים לך, מי אתה, מה אתה רוצה, כמה אצבעות יש לך, אם הקיר לא ייפול לך, כל הדברים לבדוק מחדש. אלא מה? המוח שלך לא יכול כל הזמן לבדוק הכל מחדש, כי אז הוא לא יכול לתפקד, הוא כל הזמן יהיה עסוק בלבדוק, הוא כל הזמן יהיה עסוק בלהבין מה הוא מנסה להבין, הוא לא יצא מזה. לכן המוח שלך מאמין, אומר, תקשיב, אתה רואה שהקיר הזה לא נופל? אין בעיה, אתה יכול לסובב את הגב, הוא לא ייפול עליך. למה? אבל זה קיר אחר. לא, לא, תקשיב, זה אותו קיר, זה בסדר. אבל מה האמת? שאם אתה תרצה להגיע לרמת אופטימיזציה יותר גבוהה, לרמה של יעילות יותר גבוהה, אז אתה לא תוכל לסובב את הגב לקיר, כי מי אמר, אולי הקיר עכשיו ייפול עליך, אתה כל הזמן צריך להסתכל שהקיר לא ייפול עליך. זאת אומרת שהמוח שלך בשביל לייצר אפשרות לזוז, לחיות, אז הוא אומר לך, טוב, תאמין לי שאם השינוי היחיד הוא שינוי של מקום וזמן, אז זה לא באמת השתנה. זה באמת ככה? זה לא באמת ככה. או זה לא בהכרח ככה. אלא מה שהמוח יודע שאם הוא יגיד, תקשיב, זה שזה שינה מקום וזמן, זה משהו חדש, אז עכשיו הוא צריך לבדוק הכל מחדש. כל רגע אתה צריך לבדוק מחדש. אתה לא צריך שאתה שותה כוס מים, אתה כל רגע צריך לבדוק אם זה מים או לא מים. רגע, זה מים או לא מים, אז ברגע חדש, אבל זה מים או לא מים, ואני יכול לשתות זה או לא. אז לכן המוח אמר לך, תקשיב, אם זה שינוי של מקום וזמן, תתעלם ממנו, תוריד את זה, לא נחשב שינוי. עכשיו, למה המוח שלך יש לו אינטרס להגיד לך שאם זה שינוי של מקום וזמן, תתעלם ממנו? כי זה משתנה כל הזמן. אז הוא לא יכול, כאילו, מה הדבר שהכי משתנה? מקום וזמן. כי או שהדבר שינת מקומו, או שהדבר עבר בזמן. עכשיו, אם המוח אומר לך, אין, מעכשיו, אם זה שינה מקום וזמן, אתה מתייחס לזה כל חדש, הוא לא יכול לעשות כלום. כי כל רגע הוא צריך לשקלל את כל האינפורמציה מחדש. לכן, מה המוח עשה? המוח אמר, תקשיב, מה משתנה כל הזמן, מקום וזמן? אוקיי, אז בוא נחליט שיש מקום וזמן, לא סופרים אותו כשינוי. הבנת? זה הכל. מה הבנת? אפשר לשאול? לא. למה אי אפשר לשאול? כי אם אתה מתעלם משאלות שלי, למה שאני אתייחס לשאלות שלך? מה אני שאלתי? אם הבנתי, אם אני... יפה, אז תסביר בבקשה מה שהבנת. בעיקרון, אם אני... בעיקרון צריך לבדוק כל פעם על צורה שנמצאת על מקום חדש או זמן חדש, בעיקרון צריך לבדוק אותה מחדש, כאילו בדיקה חדשה, מאפס. כמו הדוגמה של המחשב, כאילו שתי תמונות שנתון מסוים השתנה, הרקע השתנה, את בעיקרון, האם עשו בדיקה מלאה, נקודה לנקודה, או כבר להסתמך על כך שחלק מהחלקים מהתמונה כבר נדלקו קודם. עכשיו, אז המוח לא תמיד בודק כל צורה שמשנה מקום זמן, לא תמיד בודק למה מפת היעילות של המוח כדי שיוכל לתפקד. אז הוא מניח שחלק מהשינוי של מקום וזמן, אל תבדוק. ולמה, מה האינטרס שלו דווקא על המקום והזמן להגיד לך, אל תבדוק? כי הם אחרים משתנים בגלל... נכון, אז הוא לא יכול, כי הוא לא יכול לבדוק.
אין לו אפשרות לבדוק. אם המוח יגיד, תקשיב, עצם זה שזה שינה מקום בזמן, זה אחד חדש. אז אתה תחשוב עכשיו, מי אמר שהעיניים שלך הם עובדות תקינות? אולי הם לא תקינות, עכשיו זה זמן חדש. מי אמר שהפלאפון זה שלך, אולי הוא לא שלך? אתה לא יכול לדעת כלום, הבנת? כן. יש במוח איזשהו, כמו לדוגמה, אם זה פלט של מחשב, אז יש איזושהי נקודה שבה יוצא פלט של מחשב, התמונה שיוצאת. אז יש לנו במוח גם מנגנון כזה שהוא... יש גם מנגנון כזה. ומה האמת? שהתשובה נכונה, גם בלי להבין בשאלה, עד סופה. למה? אם יש מנגנון, הוא גם במוח קיים, איכשהו. יש לנו, אני מניח שיש לנו אפשרות לשלוט עליו, על... לפי מה אתה מניח את זה? כי בא לך להניח את זה. לפי המחשב. השאלה אם המחשב יכול לשלוט בעצמו, אתה מבין? אתה יכול לשלוט במחשב שאתה בנית. השאלה אם המחשב שאתה בנית יכול לשלוט בעצמו. מה האמת שמחשב יכול לשלוט בעצמו? מה האמת? מה אתה יודע, מחשב יכול לשלוט בזה? עד גבול מסוים. יפה, עד גבול מסוים, עד איזה גבול, עד הגבול הראשון. בגבול הראשון, כאילו בוא נגיד, המחשב יכול לעשות את כל הפעולות, חוץ מאשר להדליק את עצמו כשהוא כבוי לגמרי. לדוגמה, נכון? כן. הוא יכול לעשות הכל, הוא יכול לעשות הכל, אבל אם נגיד, תגיד לו, טוב, עכשיו תחבא את עצמך, הוא יכול, הוא גם יכול. תגיד לו, תדליק את עצמך מחדש, מאיפה הוא יכול? אם הוא באמת היה כבוי לגמרי, איך? הוא לא יכול להדליק את עצמו. כי הוא לא קיים עדיין, נכון? אותו דבר גם אתה, אתה יכול נגיד לעשות הכל, אבל יש שכבה בסיסית שבה כאילו אין לך שליטה. משהו מעין זה. ברמה הטכנית אתה יכול לכבות את עצמך, והמערכת תדליק אותך מחדש. המפעיל של המערכת. כן, אתה. עכשיו אני שואל. למה באמת, עכשיו אני, גם אם ביחס למה שאמרת, אז למה באמת, אם זה פה, למה באמת זה שונה? למה זה שונה? כן, למה זה שזה שונה? לא, אבל... מה? לא, אתה אומר שהמוח לא בודק, הוא לא בודק אם זה פה או פה, הוא לא בודק אם זה אותו מכשיר או לא. הוא בודק, רק הוא מתעלם. מתעלם, זאת אומרת. בוא תאמין שזה אותו דבר. לא, אבל למה שזה לא... עכשיו, למה זה לא אותו דבר? מה זאת אומרת? המכשיר הזה, אם הוא פה או פה. כן. למה הוא לא אותו מכשיר? זה לא אותו מכשיר. אפילו אם הוא פה או פה עכשיו, ברגע אחר זה כבר לא אותו מכשיר. מאיזה בחינה? מהבחינה, אם אנחנו נגדיר אותו באופן מוחלט, אם אני אגיד לך תקשיב, אתה צריך לתת לי תיאור מדויק של המכשיר. תן לי תיאור מדויק, מכשיר, מדגם, זה וזה וזה וזה, במקום זה בזמן זה. נכון? אם הוא במקום זה בזמן אחר, זה כבר לא אותו מכשיר. אם הוא באותו זמן אבל במקום אחר, יש לי שאלה, הפלאפון הזה. אם עכשיו הפלאפון בדיוק כזה עומד פה בצד, זה אותו פלאפון? אם היה פלאפון כזה בצד... אתה רואה את הפלאפון הזה? כן. תחשוב שעכשיו אותו פלאפון עומד שם בדיוק. אותו אחד דומה, בדיוק אותו פרטים, אותו מידע שם, זה אותו פלאפון. זהו, זה תלוי ביחס. זה אותו פלאפון. תלוי ביחס. זה אותו פלאפון או לא? עוד פעם, אני רק שאלתי אם זה אותו פלאפון. תלוי ביחס. הפלאפון הזה, אם הוא יהיה שם, עוד אחד כמובן. ביחס לשם החברה, שם חברה או דגם, זה אותו מכשיר. אוקיי, וזה בדיוק אותו טלפון? האם זה בדיוק ב-100% אותו טלפון? לא, במה הוא שונה? במקום, נכון? גם הטלפון הזה הוא לא בדיוק אותו טלפון, כי הוא עכשיו בזמן אחר. אבל אני שואל מה... אבל זה כבר עניין של... של הגדרה. שנייה, עניין של משמעויות. של הגדרה. להגדרה, אתה תגדיר, לא, תגדיר אבל, לי פלאפון. אבל ההגדרה גם ביחס לאיזה משמעות שאני רוצה להסיק. להגיד לי אם המקום הזה רגיש שלא היה לו פלאפון, או הפלאפון, נגיד, נכון. הוא מושפע מהמקום. אז חשוב לי להגדיר אותו ביחס למקום, אבל אם הוא לא מושפע מהמקום, נגיד, מה אכפת לי להגדיר... מה אתה רוצה להבין? קודם כל אני מנסה להבין מה הסיבה... אין סיבה. שאני חושב, אני מנסה להבין שאני חושב שזה אותו מחשיב. מה הסיבה שאתה חושב? אני מנסה להבין, אני מנסה להבין שמצד אחד אני מבין שאם זה שונה במקום, אז לכאורה אני צריך לתפוס אותו כשונה. זה גם נכון. גם לא.
מצד שני... רגע, תעצור. מה אתה מדבר? אבל זה לא נכון, חכה, זה לא נכון. כי מה האמת? שלפעמים זה נכון, לפעמים זה לא נכון. לפעמים, אם זה שינה, אם נגיד אתה שים את הפלאפון פה, ואתה בטוח ששמת אותו פה, ופתאום אתה תראה את הפלאפון הזה שם, ואתה לא תמצא את שלך פה, תגיד, רגע, זה לא שלי, כי זה לא שם, שמתי אותו שם. אולי גנבו לי את שלי, נכון? מצד שני, יכול להיות שאתה תגיד, לא, הוא כן שלי, רק העברתי אותו מקום. לא נכון, לפעמים אתה תחליט להתייחס למקום כאל בעל משמעות, ואז אתה תגיד, אם הוא שינה את המקום, אז זה לא אותו פלאפון, אז אתה תגיד, לא, אם זה שינה את המקום, זה עדיין אותו פלאפון. תראו לי, פעם ככה, פעם ככה. לא, אבל הוא לא נמצא, זה לא קשור למקום או למקום. הוא לא אדוני, נמצא. תקשיב לי, יש צורה. זה נמצא למקום, מה? אני לא מקשיב לך עכשיו, יש צורה, אוקיי? מה זה פלאפון? צורה מסוימת. צורה של מה? של מכשיר. מה הצורה הבסיסית של הפלאפון? מה היא מורכבת? פלסטיק... יפה. אז פלסטיק וזה... יפה. בקיצור, גם הפלאפון עצמו כבר מורכב הרבה צורות. נכון. נראית, הצורה של הפלאפון יצאה מורכבת הרבה צורות. נכון. עכשיו, אם אני אקח רק צורה אחת בפני עצמה, נגיד נקודה. אין לה משמעות, נכון? אם אני אקח נקודה הכי קטנה, אין לה משמעות, נכון? עכשיו, אני יכול להגיד, במקום מסוים, בזמן מסוים, יש נקודה. מה זה אומר? כלום. עכשיו, יש לך צורה. צורה של פלאפון. עכשיו, הפלאפון הזה יש לו צורה של צבע, רוחב, גודל, איזה טלפונים יש בו, מה הוא יודע לעשות, מה החברה, כל מיני צורות. איזה עת נמצא לידו, איזה, על איזה שולחן נמצא, זה גם חלק של צורה, נכון? זה גם צורה. אם נגיד לדוגמה, היה פה מלא פלאפונים זהים, ונגיד, כולם היה להם פלאפון כמו שלך. כולם כמו שלך במקרה. עכשיו, אתה היית שומרת שלך ורוצה לדעת שהוא שלך, איך היית יודע שהוא שלך? לפי הצורה, לפי המקום שלו, נכון? המקום שלו היה הופך את הייחודיות שלו, נכון? נכון. עכשיו, אלא מה שכרגע אתה לא צריך את זה, אבל באופן כללי יכול להיות מצבים שאתה תגיד, אוקיי, מה מאפיין את הטלפון הזה? הצבע שלו. מה מאפיין אותו? המקום שלו, נכון? יפה, זאת אומרת שהמוח שלך יכול להחליט, בוא נחליט שהמקום זה כן מאפיין. זאת אומרת, מקום זה בעצם פרמטר שאתה יכול להגיד, הוא שלי, אתה יכול להגיד, אני מתייחס אליו כאל פרמטר שמאפיין את הצורה, ואתה יכול להתעלם ממנו. יש עוד הרבה פרמטרים. קח דוגמה נגיד, מעברר. אתה רואה מעברר? הוא דולק, נכון? זה גם אחד מהפרמטרים של הטלפון. הטלפון הזה קיים כאשר המעברר דולק. אם נגיד אני אכבה את המעברר, אפשר להגיד שזה טלפון אחר. עכשיו, מה האמת? שיכול להיות מצב מסוים בעולם שזה יהיה משנה לך. אין לי כרגע דוגמה לתתך, אבל אפשר למצוא דוגמה שבה אתה תבדיל, כאילו מבחינתך, הפלאפון הזה זה ישנה או לא ישנה, לפי המעברר היה דולק כולו. אתה אומר, לא, אני אשמתי את זה שהמעברר דולק, למה קיבלת את המעברר, עכשיו זה הרס את הפלאפון. אבל מה, זה אותו פלאפון, תגיד לי, לא, זה הפלאפון עם המעברר דולק, אתה אשמת לי פלאפון עם המעברר לא דולק. תלוי בהקשר. עכשיו, מי יחליט אם מלכתחילה אנחנו נשקלל שהפלאפון, שאחד מהמאפיינים שלו זה, שהמעברר דולק כן או לא, אתה תחליט. מי יחליט אם אנחנו נשקל את השעה שהפלאפון קיים? אתה. אני ביחס למשמעות... איפה נגיד זה רלוונטי? נגיד לבדוק בדיוק את השעה, באיזה שעה. נגיד אם עושים נגיד מופע קסמים. או אם נגיד במופע קסמים, אתה יודע, בשנייה, זה כבר אחד אחר. אתה רק חשבת זה אותו דבר. זה לא אותו דבר, זה היה בשעה 7 ושנייה, זה היה בשעה 2 שניות. זה כבר פלאפון אחר, אתה רק חשבת שזה אותו פלאפון. אם לדוגמה נגיד אתה מנתח מידע במחשב ואתה צריך נגיד למצוא פרט מסוים, יכול להיות שכבר החליפו לך שם משהו. במחשב לקחו פריים מסוים, דחפו לשם איזה משהו ואתה לא יודע, ופתאום שתלו שם איזה משהו, העלימו משם, הורידו משם הנקודה. יש דברים, אני אתן לך דוגמה, יש נגיד אינפורמציה מסוימת, מידע מסוים, שכדי להגיע אליו אתה צריך לקחת תמונה לצלם, ואז אתה צריך לקחת את מה שצילמת, ועכשיו את השנייה הזאת לפתוח אותו כאילו לאלף שניות, ואז תוכל לראות תמונה אחת בתוך האלף שניות. הבנת? מה אמרתי? אני אתן לך דוגמה, יש דברים שקורים מאוד מהר, אתה רואה את זה? זה זז, לאט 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 זה זז, נכון? מניות, שם שמשתנה כאילו. עכשיו, תקשיב, יש דברים במציאות שבעין אתה לא יכול לראות את השינוי שקרה. נגיד לדוגמה... יש דברים שאתה לא יכול לראות את השינוי שקרה, שהדרך היחידה שלך לראות את השינוי שקרה, אתה צריך לצלם את זה, והמצלמה צריכה להיות משוכללת שיכולה לצלם 1,000 תמונות בשנייה, לא 30,000 בשנייה, ואז בתוך כל ה-1,000 תמונות בשנייה, אתה יכול למצוא תמונה אחת שאתה יכול לראות מידע מסוים. זאת אומרת שזה משהו אחר, זאת אומרת שהמידע הזה נמצא בדיוק בפריים הזה, בפריים אחרי זה זה כבר משהו אחר.
עכשיו, במצבים כאלה, אז כל שנייה זה משהו בפני עצמו. יש מצבים שאתה אומר, זה לא משנה לי, זה אותו דבר, יש מצבים שאתה אומר, לא, זה כן משנה לי. רגע, ובהגדרה... עכשיו אני אשאל אותך שאלה, אני אשאל אותך שאלה, אתה מוכן, אם אתה עכשיו תלך ברחוב, אתה תראה אגורה. אגורה, מטבע של אגורה, אתה תרים אותו? אגורה. אין כבר אגורות. אין אגורות. מה שאין? אם אתה תראה אגורה, אתה תרים אותה? לא, כבר אין, גם לא חוקי בכלל, אין לי מה להשתמש בו. יפה, אז אגורה, ואם אתה תאבד אגורה, אם יהיה לך בכיס מטבע של אגורה ואתה תאבד אותו, אז זה אכפת לך? לא, עכשיו, מה אכפת? באמת לא אכפת לך לאבד אגורה. אם בבנק הם יעשו לך היתרה שלך בחשבון, פחות אגורה. מה? אם כן ישום לזה ל... בבנק עכשיו, ביתרה בחשבון, הם יורידו לך אגורה, אתה תתווכח איתם. אגורה, לא תגיד לי שקל, אגורה יורידו.